אני רוצה לאחל לך הצלחה. תודה. ואני מפקיד בידיך את גורלה התחבורתי של ירושלים. אנחנו ביחד השם, נעבוד על זה. נעבוד ביחד, ועשר שנים, בעזרת השם, תהיה ראש העיר. תוביל להמשך התנופה הקיימת כאן, במיזמי ענק שהקמנו, ברכבת המהירה, הרכבת הקלה, כל מערכות הכבישים, התחבורה הציבורית, ובכל שנה מתוך העשר האלה, ירושלים תתקדם להיות העיר הכי מודרנית בישראל מבחינה תחבורתית, ואחת הערים התחבורתיות המתקדמות בעולם. ישראל, תודה רבה לך על הפרויקטים העצומים שמשרד התחבורה הוביל כאן בשנים האחרונות. כל מי שנוסע בכבישי ירושלים לא יכול שלא לראות את ההבדל. אנחנו עומדים כאן במקום שעוד חודשים ספורים אתם מתחילים פרויקט ענק במיליארד שקל של מחלף הגבעה הצרפתית, שישנה דרמטית את התנועה באזור הזה ויקל מאוד על פסגת זאב. אנחנו דיברנו כאן על הצרכים העתידיים, על הצורך ביציאה נוספת מפסגת זאב כדי להקל על עומס תחבורתי כאן, על הצורך ביציאה נוספת לכביש בגין בהר חומה ואפילו אפשרות להביא לשם את הרכבת הקלה. יבוצע. דיברנו על הפיתוח של הרכבת הקלה בעיר, על קווים מזינים של מיניבוסים לרכבת הקלה בשכונות כמו כאן כדי להקל על הגישה. דיברנו על הצעירים, ואני מאוד שמח שאתה תומך ברעיון הזה לעשות קווי לילה ברכבת הקלה בימי חמישי כדי להקל על הצעירים שבאים לבלות, ודיברנו על מהפכה בתחום האוטובוסים, נטצים, שזה העירייה צריכה לקדם, זה אנחנו נעשה, וסיוע שלכם מול מפעילי קווי תחבורה ציבורית לקווים מהירים מהשכונות הגדולות, כדי שמישהו יוכל לעלות על אוטובוס, להגיע תוך דקות ספורות בנטץ לרכבת המהירה שבנית, ואיתה להמשיך לכל הארץ. מה, רב, אתה זוכר כל סיכום, אי אפשר יהיה לחמוק מביצוע. מניסיוני איתך, ישראל, לא צריך לזכור, זה מתבצע מעצמו. גם לא רוצים לחמוק, אני רק חייב לשבח, בתור שר תחבורה ותיק, שעשה גם משהו. אתה נוגע מצד אחד בכל הפרויקטים הגדולים, שהם אלה שמעצבים, אבל אתה ביחד עם זה לוקח את הדברים הקטנים, המיידיים, שהם לא קטנים לפעמים, ומיד מחבר אותם למה שאפשר לבצע כרגע. וזה שילוב נכון מאוד, זו גישה הכי נכונה שיש, לקדם את הדברים הגדולים, להמשיך באמת במהפכה האדירה שאנחנו עושים בחיבור ירושלים, וחיבור תוך ירושלים מכל הבחינות. מצד שני, קווי לילה ביום חמישי, עוד כביש מחבר ושאטלים ודברים אחרים, זו בדיוק הדרך לקדם את כל תחומי התחבורה שהם נותנים בסיס לפיתוח וחיזוק העיר. אז אני מאחל לך הצלחה רבה. נעבוד ביחד ונמשיך פה את המהפכה. והצלחה שלה, ההצלחה שלך היא הצלחה של ירושלים, והצלחה של ירושלים היא הצלחה לא רק של מדינת ישראל, אלא של כל העם היהודי. והצלחה לך. תודה.